פעם אחת באתי אליו עם אשתי. אשתי היא נצר למשפחת מייזליש, שהסבא של הסבא שלה בחב"ד היה בביתו של בעל התניא, האדמו"ר הזקן, מי שקרוי המרגל. הוא ריגל בשליחותו של בעל התניא בחצרו של הקיסר נפוליאון והעביר מידע לרוסי. התחלנו לדבר על זה, ורק נכנסנו, אז הוא אומר לאשתי, הוא לא ידע כמובן שאנחנו באים, ומה שהוא אומר, את יודעת, לפני 11 שנה, לא, סליחה, 11.5 שנים, היה סבא שלך כאן, והוא הביא לי 3 מכתבים ידועים של רב מוישה מייזליש, המרגל, שהסבא שלך היה לו אותם, מכתבים אותנטיים, המכתב הידוע על הסכין והשחיטה והבדיקה, בכל הנושא של שליט על הלב, כל הנושא שהם דברים ידועים בחב"ד. אבל לא, אני לא על זה, אני רוצה לדבר איתך על מה שאת עושה. והיא מסתכלת, ואני מסתכל עליה, הוא יודע מה אשתי עושה, והתפתחה ביניהם. אני ישבתי בצד, אני באתי, היא נלוותה אליי, והשיחה פתאום הפכה לשיחה מרכזית איתה. אשתי הייתה באותם שנים אחראית על השכונות המצוקה בקטמון בירושלים. שכונות המצוקה בקטמון. הרבי בא ואומר, טוב מאוד שאת באת. אתה משם? הייתה שם בעיה של שכונת מצוקה. קטמון ט', רחוב רבי בר יוחאי. זה היא הייתה אחראית, הבתים האדומים. זה אתה? נכון. אז הרבי אומר לה, תשמע, בוא תשמע, איך קוראים לך? אילן. תשמע, אז הרבי אומר לה, תראי, יש לך בעיה בשכונה אצלך. אז היא אומרת, איזה בעיה? יש אצלכם הרבה הפלות. הרבי יושב בניו יורק, ונכנסת אשתי, שאחראית על השכונה הזאת מטעם עיריית ירושלים, ואומר לה, הבעיה המרכזית בשכונה שלך זה בעיית ההפלות. ועורך לה על המקום תוכנית, מה עיריית ירושלים צריכה לעשות כדי להילחם בנושא ההפלות. תוכנית שזה לא להאמין. התוכנית בוצעה בשכונת קטמון, וזו התוכנית שהועברה אחר כך ליישובים אחרים במדינת ישראל. בבקשה.